כל גוי בתוך בסתר ליבו יודע. זה העם, זה עם הספר. אנחנו נקראים עם הספר. היום רבותיי, מה בני אדם עושים? בזבזים את הזמן שלהם לריק ולבהנה. כמעט לא יימצא אנשים כל כך שבקיאים בספר. לא פותחים. תסכים בשטויות, מעברים את הזמן שלהם בבלבולי מוח, באבלים שאין בהם לא מועילים ואין בהם ממש. ולכו אחרי האבל ויהבה לו. אדם שילמד תורה, יראה איך נעשה לאט לאט כמעיין המתגבר וכנער שאינו פוסק. מגלין לא רזה תורה, אומר רבי מאיר, כל הלומד תורה לשמה, פרק שישי. מה אומר שם רבי מאיר בפרקי אבות? מה אדם זוכה על ידי התורה? כמה התורה ממלאה את האדם, מבית ומחוץ ממלאה אותו, מבית ומחוץ. אתה קם מהספר, חוץ מזה שאתה, כל חוכמה אחרת שאתה לומד, למשל, קחו דוגמה הכי פשוטה בעולם. אני אתן לאדם עכשיו ללמוד, לקרוא חוכמה סינית. וזה כתוב בסינית. נגיד שאתה יודע לקרוא סינית, אבל אתה לא מבין כלום. כמה זמן אתה מסוגל לקרוא את זה? יותר מחצי דקה אתה תתפוצץ. רבותיי, קחו דבר פשוט. תן לבן אדם לקרוא בספר הזוהר, הוא לא מבין מילה, הוא שובר את השיניים גם עד שהוא הוציא מילה. הוא יכול לקרוא דף אחרי דף אחרי דף והוא מרגיש סיפוק ומילוי. מישהו יכול להסביר לי את ההיגיון שבעניין? אנשים יכולים לקרוא ספר תהילים, גם שם הם לא מבינים שום דבר. לא מבינים כלום. מישהו מבין מה כתוב בספר תהילים? יא, אתה מבין מילים, אבל תכלס, להבין מה בפנים? יכול לקרוא ולקרוא ולקרוא ולקרוא. פילי פלאות. יחשפה וגם קלטה נפשי. אבל אתה, זה משהו בתוך הפנימיות שלך. זה הנשמה מבקשת את שאלה. וזה צריכים לדעת, רבותיי, אם יש חוכמה בעולם, שאדם יכול לעלות איתה מעלה מעלה, זה לא סתם חוכמה, זה חוכמה שמעלה אותך ביחד עם העולם, זה חוכמה שמשנה את האדם. שימו לב, מי שלומד תורה, איך נקרא בן תורה? שאל אתכם שאלה, מי שלומד אנגלית, קוראים לו בן אנגלית? מי שלומד, אני יודע, נגרות, קוראים לו בן עץ? מה אבא שלך היה בובה? בן עץ, זה בן זכוכית. ואם עובד עם כלבים, קוראים לו בן כלב. תגיד לי, מה, אתה נורמלי? איזה שטויות האלה. בן סוס, בן ארנבות, מה אתה רציני, אתה השתגעת? אחד יעבוד באינסטלציה, יגידו, זה בן ג'ורה? תגיד לי, מה אתה רציני? מה זה הדברים האלה? איפה שמענו דברים כאלה? אין דבר כזה. היחידי בעולם, רבותיי, שקוראים לו בן תורה. אתם יודעים למה? כי הבן מקבל את הצורה של אמא שלו. מי שלומד תורה מקבל את הצורה של התורה. התורה הופכת את הפנים שלו. תסתכל על האדם. פשט צורה, לבש צורה, הוא נראה אחר. תראו בעל תשובה. הגיע כמו הרקולס. כולו נראה כמו, אני לא יודע מה, מהמזיקים יוצא מהעיניים שלו. היה עבריין, היה בלגניסט, היה זה. לא תמיד, אבל יש כאלה.